באופן מילולי, פינתו של הדוקטור אבשלום קור. שלום לכם. היכן אתם בחנוכה? אני מציע לכם הצעה חדשה לגמרי. החקרה בירושלים, פרי חפירה ארכיאולוגית אדירה ומקום עתיר משמעות, ממש מול עיר דוד. ביוונים נלחמנו ולנו הניצחון. בימי בית המקדש השני נכתב מסמך קצר ומרגש, מסמך נדיר שהגיע עד זמננו. רשימת תאריכים של ניצחונות ושמחות לישראל. אסור להכריז תענית בימים הנקובים במגילה הזאת, ששמה מגילת תענית. ככה ביקשו חכמנו בימי בית המקדש השני לקבוע את האירועים שחלו באותם ימים, לקבוע אותם בזיכרון עם ישראל לדורות. מגילת תענית זכתה למהדורה מאירת עיניים, מחקר מעמיק של הפרופסור ורד נועם בהוצאת יד יצחק בן צבי. בין השאר אנו קוראים במגילה, ב-23 בחודש אייר יצאו בני חקרה מירושלים. חקרה? מהי חקרה? ומי הם בני חקרה? ומדוע יצאו מירושלים? עוד מעט נסביר, אבל העובדה היא שעד כה לא ידענו היכן הייתה החקרה. לכן אמרנו בפתיחת הפינה עכשיו שכדאי לבוא לירושלים ולראות. על חומותייך עיר דוד נפקדתי שומרים כל היום וכל הלילה. אנטיוכוס אפיפנס, צורר היהודים, שנגדו פרץ מרד החשמונאים, הקים את החקרה, מצודה ענקית. יוספוס פלביוס מתאר כיצד שיכן אנטיוכוס בחקרה רשעי עם ובני בליעל. אנשי צבא הסחירים ויהודים מתייבנים שהציקו ללא הרף לירושלים החשמונאית. גם לאחר שיהודה המכבי ניצח ותיהר את בית המקדש, נותרה החקרה בירושלים בידי הסלבקים ותומכיהם המתייבנים. שמעון החשמונאי יכול היה לשיר באוזני אחיו הצעיר, יהודה המכבי, האם אתה שומע? כי שמעון הצליח לכבוש את החקרה, המשימה שאחיו, יהודה ויונתן, לא הצליחו להגשים. גם מגילת תענית וגם ספר המכבים מציינים את יום כ"ג באייר, יום כיבוש החקרה, כיום חג, סוף השלטון הסלבקי בארץ וסופם של המתייבנים. חקרה, מה המילה הזאת? ספר המכבים לא הגיע לידינו בעברית, אלא ביוונית, ושם כתוב אקרא. גם אצל יוספוס פלביוס כתוב אקרא. היא המילה שביסוד המונח אקרופוליס, כמו באתונה בירת יוון. אקרופוליס? האקרא של הפוליס, המצודה של העיר. אבל במגילת תענית כתוב חקרא, חט קוף רש א'. גם במשנה, מסכת ערכין פרק ת', מדובר על חקרא של העיר גוש חלב בגליל. גם במשנה, חקרה, האות חט בתחילתה. בצאת ישראל ממצרים, בית יעקב מהנועז. הפרופסור יואל אליצור, שבחן את גלגולי המונח חקרה, שאל, האם המילה היא יוונית, אקרה, כמו בצירוף אקרופוליס, מצודת העיר? אם כך, אמר, איך הופיע חט אצל היהודים, והם אמרו חקרה? כנראה מדובר במונח מן השפות השמיות, העריך הפרופסור יואל אליצור, והוא מציין שגם שישק מלך מצרים, במסע כיבושיו בארץ ישראל, בלשון המצרית, המתעתקת את השמות העבריים, תיאר כמה מקומות בנגב בהגדרה חקרים, למשל החקר של העיר ערד. רשות העתיקות של מדינת ישראל מודיעה בשמחה, חשפנו את החקרה בירושלים, במתחם שכונה בעבר חניון גבעתי, בין שער האשפות לבין עיר דוד. סוף סוף אנחנו יודעים היכן הייתה המצודה המאיימת של אנטיוכוס, שנכבשה בידי שמעון, אחיו של יהודה המכבי. לא תבואו לראות? טל וניג ידידי, תן להם פה משהו מהגשש. זה לא נס ינואר? זה לא חנוכה פסח?
אחלה נס שבעולם, אין מה לה. הגשנו באופן מילולי, פינתו של הדוקטור אבשלום קור.